מודעים ושוב צומת מחים עושה אחור הרבה כשאני בריח בחשים ציעים להם החוצה לכל לא חדשים תודה אבל לא מעוניין שאני גם ככה בחשים בתחילת הדרך אמרו צריך מזל אבל בשביל הביזנס אתה לא מספיק שואל צריך סיפור לקרוא ואין את זה בכלל אשר התחלתי לתת את המון עצר אותך חבל תשאלו לו מרקים שאתה עשו לך, צריך אני מפור, תמשיך אני לדעות